בעזרת השם יתברך, אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש בפרשת ויחי דף רי"ט עמוד ב'. עכשיו חוזרים לנושא הראשון שדיברנו בזוהר הקדוש, ואז הזוהר אומר, תנא, אהו זכא דקודשא בריך הוא, יתרעה בה, זה הצדיק שהקדוש ברוך הוא חפץ בו. זה מה שדיברנו, שעם הכרוז, יוצא על הצדיק הזה, שהצדיק שהקדוש ברוך הוא חפץ בו, וכרוזה קרא עלי תלתין יומין, בני צדיק היה בגנתה דעדן. מכריזים עליו 30 יום בין הצדיקים שבגן עדן, שזה הצדיק יבוא עליהם. זאת אומרת, 30 יום לפני שאדם נפטר מן העולם, אז אמרנו, ונסו, עד שיבוא הדבר, ונסו הצללים. למה צללים בלשון רבים? כשתיים. 30 יום לפני פטירת האדם, כל מקום כתוב 30 יום, לא יודע למה. יש כאלה אומרים 40, לא יודע מאיפה הביאו את זה, אבל בזוהר, בכל המקומות, גם ברבינו, באריזל, ברבינו חיים ויטל, ודאי כתוב 30 יום, פשוט. אז 30 יום לפני, כבר מכריזים למעלה, הצדיק יבוא עכשיו, הנה, הצדיק פלוני מגיע עוד 30 יום לפה. כולם שמחים, מכינים לו מקום, וזה, הולכים עכשיו שיהיה, עכשיו, איך שאומרים, חברותא חדשה, או רב חדש, אתה יודע, זה כמו, אתה יודע, להבדיל, כן, אבל בישיבה, אותו דבר, אתה אומר, הנה, בחור פלוני צריך להגיע לישיבה. סתם מתכונן, נפשית, פיזית וכו'. אז זה גם בעולמות העילונים זה קורה. את האמת, זה הולך הפוך. בגלל שזה קורה שם, אז ככה אנחנו מתנהגים. ככה זה עובד. כולה הוא צדיק היה חדן. אז כל הצדיקים, אומר הזוהר הקדוש, שמחים, הנה הוא בא, שמחים לקראתו. כולה הוא צדיק היה עתיין, מעטרן דוחתה, דהו צדיקה, וכל הצדיקים באים ומעטרים ומקשתים את מקומו של אותו צדיק, עד יתה למדר דיורי ביניו, עד שיבוא לדור דירתו ביניהם. להבדיל, ממש כמו שקורה פה. אתה צריך לבוא לישיבה, מכינים לו את המיטה, את המקום וכו'. ככה זה עובד למעלה. אז גם שמה הצדיקים שמחים שיבוא הצדיק הזה ויצטרף עמהם בעולם, בגן עדן. ואיך היבה הוא, מה קורה אם הוא רשע? איזה קרוז יש? מי ישמח שהוא בא לשם? מי שמח? אם הוא רשע, אדם רשע שצריך להגיע למעלה. אז אומר, אם הוא רשע, אז קרוזה קרא עלה בגהינם תלתין יומין. מכריזים עליו בגיהנם בין הרשעים 30 יום, שזה הרשע יבוא עליהם. וכולי הוא חייב היה, כולי הוא עציבין, וכל הרשעים כולם עצובים. אבל בעצמו מצדיקים, אבל הם עצובים. כולי הוא פתחין וי, כולם פותחים ואומרים, אוי, דעה דינה חדה, התאר השתה בגיני דיפלניה. כי דין חדש התעורר עתה עליהם, בשביל זה הרשע. יש להם דין חדש בגלל הרשע ההוא. אומר למה? אומר, כמה גרדינין דנימוסין מזדמנין לכבלי ולקדמה לוואי. כמה כיתות מלאכי חבלה מזדמנים לקראתו להקדים לומר לו, אוי לך לעונש המוכן לך. ועל זה נאמר, אוי לרשע. אוי לי שכנו, כי גם על שאר הרשע גיהנם מתעורר דין חדש על ידו. תראה את ההבדל, אוי לרשע ואוי לי שכנו. גם בעולם האמת, בגיהנם, הם לא שמחים. וואו, יוסיף לנו עונשים עכשיו. מה צריך להביא אותו לפה? תראה מה זה. בין בעולם הזה, בין בעולם הבא, לא אוהבים את הרשעים. אנשים לא רצויים בכלל, תראה מה זה. והצדיקים הפוך, אוהבים אותם. גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. וכולי הוא פתחין ואמרין, וכל הרשעים פותחים ואומרים לו, אוי לרשע רע, פירוש אוי לו השעשרה, כי גמול ידיו יעשה לו. ואז שואל הזוהר, מהי גמול ידיו? מה זה גמול, כי גמול ידיו יעשה לו? היה לו לומר, כמעשיו יעשה לו, או כרשעתו יעשה לו. אומר הזוהר, אמר רבי יצחק, לכן כתוב גמול ידיו להכללה, מן דזנה בידוי, לאפקה ולחבלה זרעה ברקניה. זה בא לכלול את מי שמזנה בידיו,
להוציא ולהשחית זרעו בר מינן, כן, לבטלה, שזה נקרא רע. כי הרי בכל התורה כולה, מי שמוציא זרע לבטלה נקרא רע. ויש ער, רע, רע בעיני השם. ער זה אותיות רע, לכן קוראים לו ער. רע בעיני השם. כל המציאות הזו של שכבת זה, אז הוא אומר, כי גמול ידיו יעשה לו, שמוציא חס ושלום את הזרע עם היד שלו. לכן גמול ידיו יעשה לו זה רע. דעת הנינן, כל מה דאפיק זרעי ברי קניה יקרה רע. שלמדנו כל מי שמוציא זרעו לבטלה נקרא רע. אז הזוהר הקדוש, כיוון שהוא דיבר על הרשעים, אז הוא יסביר לנו שכל מי שמוציא זרע לבטלה, חס וחלילה, זה נקרא רע. ולא חמי הפה שכינתה, ולא יראה את פני השכינה בעת מיטתו דכתיב, כאילו אל חפץ רשע, אתה לא יגור חרע. כלומר, לא יגור וידור עמך אותו הנקרא רע, שהוא המשחית זרעו לבטלה. לכן בעת הפטירה, שכולם זוכים לראות את השכינה בעת הפטירה, הוא לא זוכה. אותו אחד שמוציא זרע לבטלה, הוא לא זוכה לראות. וכתיב היער בכור יהודה רע, על שישחית זרעו נקרא רע. אוף החם, אוי לרשע רע, וי להוך היבד יהוא רע. אוי לזה הרשע שהוא נקרא רע, מה הכוונה? אוי לזה הרשע שנקרא רע, דעבד גרמי רע, לפי שעשה את עצמו רע. הוא עשה את עצמו רע, כי גמול ידיו יעשה לו, לאכללה מן דזנה, בידוי להפקה אורך בלה זרעי ברקניה, לכלול מי שמנאף בידיו להוציא ולהשחית זרעו לבטלה, זה גמול. מה זה גמול? עונש. עונש. יש שער גמול, יש לו לרמב"ן. לרמב"ן יש לו ספר, שער הגמול. הכוונה זה עונש. יש לו דרשות שמה על ראש השנה. דרשות חזקות ביותר על ראש השנה. סתם הוא אומר שם דבר, דבר, הרבה דברים הוא אומר שם, אבל אחד שממש מזעזע, אומר בעצם כמה לוקח העבירה. לפעמים לוקח 10 דקות, 5 דקות, אדם חוטא, נכון? אומר, אבל כל הזמן שהוא לא חוזר בתשובה, זה בעצמו עבירה. אז לפעמים הוא אומר, זה דרשה שהוא נסע. הוא אמר את הדרשה הזה בראש השנה אחד. הרמב"ן עליו השלום. זה בספר שער הגמול כותב את זה. אז הוא נסע את הדרשה הזו והוא אמר, הוא נקרא, איך אומר לזה, אחד כביכול כמו כופר, כמו אחד שיכול נגד התורה, רבל, איך אומרים בתורה בעברית? מורד, ממש ככה. הוא אומר, כל עוד שהוא לא חוזר בתשובה, הוא נקרא מורד. עד כדי כך. אז גם לפעמים הוא אומר, הרמב"ן כותב, לפעמים הוא לא חוזר בתשובה, חודש, חודשיים, שלוש. נו, תראה את ההבדל. עבירה, כמה הייתה? 5 דקות, 10 דקות. פה 3 חודשים. 3 חודשים נקרא מורד. זה משהו. אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר, גמול זה עונש. לכן הוא קרא לזה שער הגמול. גמול עונש על עבירה שעשה בידיו, שעשה לו. אולי תרדין בהו על מה יתיר מכולה, ולזה הרשע מענישים בעולם העליון יותר מכל הרשעים. הבנת? מי שיחס ושלום מוציא זרע לבטלה. תחזה דעה כתיב אוי לרשע רע. כיוון תכתיב אוי לרשע, מה רע? למה כתוב מילת רע? שהרי רשע הוא רע. אם הוא רשע, אז הוא רע. אז מה זה אוי לרשע? רע. למה אתה מוסיף את הרע? אם הוא כבר רשע. אלא כמה דאמנה דעבד גרמי רע. אלא כמו שאמרתי שעשה עצמו רע, על ידי שהוציא זרעו לבטלה. מלבד שהוא רשע מחמת שאר החטאים, עוד עשה עצמו רע לשמיים ולערבריות, על ידי ששפך דם בניו כדרכם, כמו שהאורחים להסביר שזה חס ושלום, כן, זה דם. הזרע לבטלה זה דם של בניו, זה הדם של הילדים שלו. אז תראה מה הזוהר אומר, זה משהו מדהים. אוי לרשע רע, רשע, כל העבירות זה נקרא רשע. אבל העבירה הזו בפני עצמה, זה נקרא רע. כל העבירות, שבת, קרת, מה שאתה רוצה, כל כיפור, אוכל, מה שאתה רוצה, כל העבירות האחרות נקרא רשע. אבל זרע לבטלה בנפחד, הוא נקרא רע. יותר גרוע. תגיד יותר גרוע, לפחות... לא ידעתי שרע זה יותר גרוע מרשע. כן, נכון, נכון. זאת אומרת, היא שקולה לבד כנגד כל העבירות. כל העבירות. אומר, וכתיב, לא יגור חרע, שלא יגור עמך,
אותו הנקרא רע, והיינו שאינו רואה פני שכינה, וכולי הוא סלקין ואילה סלקין, וכל הרשעים עונים מן הגיהנם אחר זיכוכם, וזה אינו עולה, ויתמה שאר חייבים וקטלו בני נשיו. ואם תאמר הרי יש שאר רשעים שהרגו בני אדם, וכי זה הרשע עונשו חמור מהם. הבנת מה אומר? אדם, בדיוק, אדם לא תרצח, אדם רצח, חמור. אומר זה, יותר? תראה מה אומר לו. תח הזה, כולה הוא סלקין והוא לא סליק. הנה, אומר לו כן. אומר שכל הרשעים, כל הרשעים עולים מן הגיהנם אחר תיקונם, והוא אינו עולה. מה היא טעמה? מה חומרו של הרשע הזה שהוציא זרע לבטלה? מהשני, מהשני הכוונה מזה שרצח. אומר, זה יותר משאר הרשעים. אינון כתילו בני נשה אחרה, שאר הרשעים הרגו בני אדם אחרים, והי כתיל בנו ממש. וזה הרג את הילדים שלו, בניו ממש. על ידי הזרע לבטלה הוא הורג את הילדים שלו. הושיד דמים סגיעים, והוא שפך דמים מרובים. זאת אומרת, יוצא מהזוהר הקדוש, זה להרוג את הילדים שלו יותר חמור מלהרוג אנשים אחרים. וזה חומרת העבירה. תח הזה בשאר חייבי עלמה, אומר בשאר רשעיה, עולם לא כתיב וירע בעיני אדוני. לא כתוב. רק בער ועונן כתוב וירע בעיני השם. וכאן בער שהשחית את זרעו כתיב וירע בעיני אדוני אשר עשה. מה היא טעמה? למה? מה ההבדל? אמר משום דכתיב ושיחת ארצה, שהשחית זרעו לבטלה, ועל ידי זה הוא משחית את הארץ. כי מתקבצים עליה כיתות טמאים, מי למלכות? מי זה הארץ? זה המלכות. כיתות טמאים מתקבצים למלכות. אומר, הנה מה משחית. הנה מה אומר משחית. הוא מצער את הארץ. מי זה הארץ? זה המלכות העליונה שהיא השכינה, נקראת ארץ החיים. תנן אמר רבי יהודה, לית לך חובה בעלמה דלה, אית לית תשובה, אין לך עבירה בעולם שאין לה תשובה, בר מהי. חוץ מזה שהשחית זרעו לבטלה, שהעבירה זו קשה מאוד לתקן, אבל ודאי אם יתאמץ בתשובתו, יקבלו אותו ויתקן את אשר שיחת. אז אומר רבי יהודה, כל העבירות אפשר לתקן. שזרע לבטלה יהיה אפשר לתקן. נכון? תכף נגיד, סייעתא דשמיא, דיברתי על זה לפני יומיים, על הסתירה הזו, כי במקום אחר כתוב בזוהר, שאין דבר שאין לו תשובה. תשובה סגי, תעשי תשובה חזקה. פה אומר רבי יהודה, אין לו תקנה. אין לו. אז תכף נגיד. ולית לך היוויה דלה חמן הפה שכינתה בר מאי, ואין לך רשעים שאינם רואים פני השכינה בעת מיתתם חוץ מזה, לפי שהוא גרם הסתלקות השכינה מן העולם, דכתיב לו יגור לך רע, כלל שמי שהוא רע לא יגור עם השכינה כלל. אז ככה, אז יש פה קודם כל את הרמק, אני רק רוצה קודם כל לקרוא את הרמק, ואז נגיד את התשובה, באמת לתרץ את הסתירה בזוהר. אומר פעם, אומר, אין לו תשובה. מה שקראתי עכשיו את הפירוש, שהוא יעשה תשובה, אבל זה לא כתוב בזוהר. לפי מה שכתוב בזוהר היבש, לפי רבי יהודה אין לו תקנה. נכון? ותכף נסביר למה, על מה מדבר על רבי יהודה, ומקום אחר בזוהר, שכל דבר יש לו תקנה על ידי תשובה. תשובה סגי. כמובן, תשובה אמיתית, תשובה טובה, תשובה חזקה. נכון, יש לו תשובה. אז למה פה לא? לפני זה, אני רק אקרא מה שכותב הרמק. אומר, על מה שמובא למעלה, שעל חטא, הוצאה זרע לבטלה, אין תשובה מועלת. כותב הרמק. הרמק כותב זה. ואם תאמר, רק אי מלן, שאין לך דבר שעומד בפני התשובה. הנה, הרמק שואל על הזוהר הזה. ויש לומר, כי התשובה, בכל העוונות מועילה לבטל גזירת דינו. וחטא זה, אין תשובתו מועילה לבטל גזירת דינו הנגזר עליו. זה תירוץ ראשון של הרמק. תירוץ ראשון, כל העבירות אתה יכול לבטל את הגזר דין. אומר זה, אתה לא יכול לבטל את הגזר דין. תשובה שנייה, כי תשובה שהיא עזיבת החטא אינה מועילה לו. אבל תשובה שהיא תשובת הבאה ותשובת המשקל ותשובת הגדר וכיוצא ודאי מועילה ומועילה, זה תשובה שנייה. תשובה שנייה זה תשובת המשקל. ודאי שעל ידי חס ושלום שהוא עשה זה עולה ותעלה, עכשיו הוא שומר את הברית. תשובת המשקל. אומר ודאי זה מועיל, תשובת המשקל. ומה שכתוב פה, לפי רבי יהודה, הוא לא עשה תשובת המשקל. הוא לא עשה תשובת המשקל.
הוא עשה תשובה בעניין אחר, הוא שמר שבת, הוא עשה דברים אחרים. אבל תשומת המשקל הוא לא עשה. ועוד יש לומר מה דלת ל, מה דלת לתשובה היינו שנועלים לפני דרכי התשובה, אבל אם ישוב עדיין יקבלו. תשובה שלישית של הרמק, הכוונה שלא כמו בא לתאר מסייעין, לא פה לא. פה קו יכול נועלים כמו אחר, כמו אלישע, אלישע אחר, אבל באמת כתוב, אם הוא היה רוצה באמת, הוא יכול לחזור בתשובה, נכון? אז גם פה, אם הוא רוצה באמת, אפילו שנועלים, אם הוא רוצה באמת, יכול לחזור בתשובה. זה תשובה שלישית. סיעתא דשמיא, לפני יומיים דיברתי עם מישהו, ובאמת אני חושב, בסיעתא דשמיא, כן? לעניות דעתי יש תשובה אחרת, תשובה אחרת לגמרי, ואני חושב היא אמיתית ביותר, אמיתית ביותר, וזה על פי הסבא דמשפטים. סבא דמשפטים, פרשת משפטים, שמה כתוב את חומר העניין שאדם לא מביא ילדים לעולם. לא מביא ידע. ותראה מה הזוהר הביא, איזה דוגמה הזוהר הביא, כמו שרשי מביא, דש מבפנים וזוכה מבחוץ, ומשחית ארצה וירע בעיני השם. איזה דוגמה הוא מביא של ער? רגע, זה מאוד מדויק הזוהר. למה דוגמה של ער? הוא לא הביא לידים. על זה נאמר אין לו תקנה. וזה כתוב מפורש. ושם בפרשת משפטים, הוא אומר, כל העבירות מה שאתה רוצה, מקבלים אותו, אתה זה, גיינה מה שאתה רוצה, זה לא. זה לא מקבלים אותו. לא מקבלים אותו. וכתוב שם, כתוב במדרש רות. כתוב במדרש רות, הוא כמו בכף הקהילה. נכנס לגיינה, זוכים אותו, פולטים אותו. כמו כף הקהילה, שזוכים את הנשמה, אין לו מנוחה. כתוב על אדם כזה, שהיה זורם מבחוץ הכוונה, משחית זרוע לבדה, כדי שלא יביא ילדים לעולם. על זה מדובר פה. אם לא, מה הדוגמה של ער? ער לא היה לו ילדים. אומר, זה הדוגמה. אם אדם לא מביא ילדים, אז באמת אין לו תקנה. על זה כתוב. הוא כמו כף הקהילה, כוונה זוכים אותו, אין לו מנוחה, אין לו מנוחה. עד שהוא לא חוזר לפה, הוא לא חוזר לפה ויעטה תשובה, הכוונה, שיביא ילדים. הוא לא מביא ילדים בגלל שהוא זורם בחוץ. כן. לא בגלל שהוא לא יכול, כאילו... אז זה מוודאי. בדיוק, אדם שאנוס, מה? אנוס, ודאי שלא. אז אתה רואה שמה? שזה הפשט. שהוא יכול לבוא בכוונה. בדיוק. על זה אין לו תקנה. אין לו תקנה על זה. אין לו. אבל אדם שיש לו ילדים, וקרא פה ושם, אתה יודע, קרא לו חס ושלום ליפול. לא יודע, הוא נפל בעבירה. מתי שהוא יכול לחזור בתשובה? הוא מביא ילדים, הוא נשוי, מביא ילדים, כל מה שהוא צריך לעשות הוא עושה. אז זה באמת, זה כל התשובה שהוא אמר הרמק, אגב מדובר על אחד שבאמת יש לו ילדים, ונפל בעבירה. בטח שיכול לחזור בתשובה. זה פשיטה, זה פשיטה. לכן אני אומר, זה מדויק. זה מדויק בזוהר, שמביא בדיוק את הדוגמה, את הדוגמה של ער, שהוא שם, הוא השחית זרעו בארץ כפשוטו, ולכן באמת וירע בעיני השם, כי לא היה לו ילדים. כי הזוהר מאוד מקפיד, מאוד מקפיד. זה המצווה הראשונה, לא סתם זה המצווה הראשונה בתורה, פריה וריביה. כי למה? כי כמו שהקדוש ברוך הוא נתן לך צלם, הוא רוצה שגם אתה תביא צלם לעולם. צלם לעולם הכוונה בצלמו כדמותו. אז כמו שהוא עשה אותך גם כן צלם, אתה גם צריך להביא לעולם אחד כמו שהוא עשה אותך. זה החומרה של הדברים. לכן אני חושב זה תירוץ אמיתי בסייעתא דשמיא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.